כתוב במדרש, אמר רבי בנימין, כל ישראל בחזקת סומין הם, עיוורים, עד שהקדוש ברוך הוא מאיר את עיניהם. מה הכוונה? אדם לא תמיד מודע למה שקורה סביבו. אדם דפקו לו בדלת, פותח, אומר לו, זה שמדוכה לדלת שלום, אני חוון כינורות. אני לא הזמנתי לכוון כינורות. הוא נכון, אבל השכנים שלך הזמין. והוא שדבר, לא תמיד אדם מודע למה שקורה סביבו, ולומדים את זה מהגר. הגר מסולקת מביתו של אברהם אבינו, יחד עם הבן של ישמעאל. הם טועים במדבר, וישמעאל צמא, הוא חייב מים. מה יהיה? אין לו מים, האם הוא ימות או לא? לא. ויפקח אלוקים את עיניה, ותראה והנה באר מים. לא שאלוקים ברא את הבאר מים, היא תמיד הייתה שם, רק היא לא ראתה. אלוקים פתח את עיניה. תקשיבו טוב. כל הישועות שאנחנו צריכים סתום סביבנו, אנחנו פשוט לא רואים אותם. אנחנו מרגישים חסרי אונים, זה כמו תינוק שבוכה באמצע הלילה. תינוק קטן שנולד, הוא רוצה לאכול, הוא בוכה באמצע הלילה. מה? אמא שלו מתעוררת. היא הולכת להביא לו את הבקבוק לאכול. הוא לא יודע את זה, והוא בוכה. מה? הוא בטוח, אף אחד לא אוהב אותי. אמא שלו כבר חיממה את הבקבוק, היא בדרך אליו. הוא לא יודע שהישועה בדרך, והוא בטוח שאף אחד לא חושב עליו. והנה, לפני שהוא כבר נשבר, כביכול, הנה הבקבוק מגיע. ככה גם איתנו. אדם חושב שאין ישועה, כבר הוא לא יכול יותר. תדע לך שהישועה הרבה יותר קרובה מה שאתה חושב. פתח את העיניים, תסתכל סביבך, ותתפלל לבורא עולם שייתן לך לראות אותה. בהצלחה.